מה את לובשת? את כובע הטיולים שלי, שלא יהיה לי חם. איך אני לא חשבתי על זה? מישהי מכן בכלל יצא לטיול פעם? אני כן, לפני שנתיים. שאלתי שאלה רטורית. ההיסטוריה הרפואית שלך לא מעניינת עכשיו, כי אני עומדת לספר משהו חשוב. אני ודישי חוגגים שנתיים ביחד. איך הזמן רץ? מה, אתם התחלתם לצאת בטיול השנתי? כן, זה היה הדייט הראשון שלנו. הוא צבע אותי במשחת שיניים באמצע הלילה, ואני כולי קמתי עם פריחה. הפנים שלי נראו כמו קליפה של ליצ'י. טעים. החמוד הזה הרגיש כל כך אשם, שהוא בא לדבר איתי אפילו שהוא מעדיף סברס על ליצ'י. אין, ואני עכשיו ידעתי שזה זה. באותו ערב נהיינו זוג. והוא יודע על זה. הוא לא דיבר איתי כל השבוע, אז ברור שכן. הוא בטח מכין לי הפתעה ענקית. אל תגידו לו שאני יודעת.